קירום זולות לבני אדם, דברים העומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם, והיה עקב, תשמעו את המשפטים האלה, עקב מצוות שאדם דש בעקביו. רבותיי, למה יירא בימי רע? הגמרא אומרת, דוד המלך אומר בתהילים, למה יירא בימי רע? עוון עקבה יסובני. העבירות שאדם דש בעקביו מסבבים לו לאדם בשעת הדין. אדם מזלזל פה בקריאת שמע, פה בתפילה, פה מזלזל בברכת המזון, פה בברכה ראשונה ואחרונה. תדע לך בשעת הדין, אתם יודעים מה זה שעת הדין? חס ושלום, אדם נמצא בצרה, בסכנה שצריך עזרה מהשמיים, אלה באים ותופסים אותו מהאוזן. רואים בראש העולם? זה? הוא לא נאמן. מה תעזור לו? הוא לא נאמן. הוא לא טוב. רבותיי, למה יירא בימי רע? למה אני מפחד, אומר דוד המלך, לא מהצרה. עוון עקבה יסובני. דוד המלך אומר בתהילים, לעומת זה, גם עבדך נזהר בהם בשומרם, עקב רב. אתה יודע מה זה עקב? על העקביו, על הקטנות אני נזהר. מישהו יכול ללמד אותי מה זה מצווה קטנה? יש גבר כזה? אף אחד לא יודע מהי מצווה קטנה. מישהו יכול להגיד לי מהי מצווה גדולה? אף אחד. המדרש אומר, בורא עולם לא גילה לבני האדם את גודלם של המצוות. בואו, סירו איזה יופי. שתי מצוות, אחת קלה שבקלות ואחת חמורה שבחמורות, וישווה אותם הבורא יתברך. מי הם? כיבוד אביהם, חמורה שבחמורות. חמורה שבחמורות. ישווה אותם הקדוש ברוך הוא לכבודו. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. איש אמו ואביו תורה ואת יראו ואת מצוותיו ואת שבותיו תשמרו. אני השם. ישווה הכתוב מוראו למוראם. וישבה הכתוב כבודו לכבודם, ואמר הקדוש ברוך הוא, אם אתה מכבד את אביך ואימך, אני נמצא שם, ואם לא, אני אומר, טוב, עשיתי שלא דרתי ביניהם.